גישור שיניים נחוץ משיקולים תפקודיים, מאחר ומערכת הלעיסה, במידה ואין סגר תקין, נפגעת, גם מנגנון הבליעה, יחסים הסגריים ומערכת הסגירה של השיניים לא תקינה. מכאן שאישור שיניים יכול לייעל בצורה מקסימלית את תפקוד הלעיסה והבליעה של המטופלים. אישור שיניים כיום מתבצע בשתי שיטות עיקריות. שיטה ראשונה זו השיטה הקונבנציונלית הרגילה שנקראת גשר. שיטה שנייה היא למעשה שיטה שקופה, ניידת, היא נשלפת. אופן הטיפול למעשה נקבע בהתאם למצב הראשוני של המטופל. כל הטיפול מתבצע עם הדמיה תלת ממד. המטופל יודע איך הוא יראה בסיום הטיפול, וכמובן שהתוצאה מובטחת. אישור שיניים יכול לשפר בצורה דרמטית את החיוך ואת הדימוי העצמי של כל מטופל.